ויקל משה את כל הדת בני ישראל ולומר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. אלה הדברים, רבותיי, ל"ט מלאכות. הגמרא עושה חשבון אלה. כמה זה גימטריה אלה? 36. דברים, 2, נכון? ביחד 38. הדברים, עוד ה', 39 מלאכות. 39 מלאכות. כמה מלכות יש בתורה? 39. כל מלכות שלוקים בני האדם כמעט זה בגלל השבת שלנו. כמה שבת היא מקור הברכה. אלמלא שמרו ישראל שתי שבתות מיד נגלים. בכלל הן אתה שומע עליו, רבותיי, והם לא שומעים שבת. כמה כואב לראות ילדים קטנים שלא חטאו ולא פשעו, הוא לא יודע, הוא לא מכיר מה זה שבת. הוא לא יודע מה זה תפילה, הוא לא יודע מה זה, הוא לא יודע מה זה שלום עליכם. לא לימדו אותו כי גונוב גונבתי מבית העברים, ואבא שלו לוקח אותו לשטויות ולהבלים, והילד הזה גודל מסכן לא יודע. למה אתה לא מלמד אותו את זה? למה בבתי ספר חילונים שבת זה מילה גסה? למה?